יש לנו כרגע אירוע ברחוב ארלוזורוב על אזרח. אנחנו כבר מגיעים אליו, שטוען שהוא היה ברחוב והגיע אליו איזשהו מישהו וניסה למכור לו תיק שבתוכו רכוש חשוד גנוב. אותו חשוד עזב, אין לנו כרגע תיאור שלו. זהו, אנחנו כרגע מנסים לאתר את המודיע, נראה מה מכיל התיק, נראה מה התוכן של התיק ולאן זה שייך ומה בדיוק קרה עם התיק הזה. ונתגלגל עם האירוע הזה הלאה, על פי הפרטים שיהיו לי. איפה ראית את הבן אדם הזה? פה? בדיוק פה? בסדר, אני מתנצל. ואתה לא יכול לתת לי פרטים של הבן אדם הזה? איך? אני לא מכיר אותו. אני ניגש אליי. וכמה כסף הוא הציע לך את זה? זהו, זה היה מזול, זה היה חשוב. אז זה מערכת תופים, כנראה שגנבו את זה מזה מתופף או מולהקה. אתה הבאת את זה מהחוף לפה, נכון? הוא הביא את זה, אדון. הוא הגיע לפה. הבן אדם הביא את זה לפה? ויש עליו אותי. יש עליו עוד מעתיק של מחשב נייד. ואיפה הוא ברח? בכיוון החוף. לפני כמה זמן? כששארתי לשאול, אמרו לי לא, להישאר פה עם התיק ולא להגדוף אחר. בוא, שבא. אוקיי, ואתה טוען שהציוד הוא שלך? כן. למה אתה יודע? חלק מהציוד כבר... חלק הוא ציוד שלך. לא, חלק כבר... רק שנייה אחת, אני... נהיה, איך הוא נגנב לך מהחוף, אתה לא יודע? כן, אני יודע. איך? מישהו גנב אותו. ברק, יש שם כאן? ולא עשיתם מודיע שמסר פרטה בעל פה, כן, זהו, זהו. זה לא תיק שלו, כי הוא מסר לי את התיק הזה למשטרה. הוא אמר לי, תשמע, התיק הזה הייתי צריך לקנות אותו מנרקומן. הנרקומן יצא לי את התיק הזה, והוא תיק נוסף שלו ללפטופ. באיזשהו שלב הוא חשב שאני שוטר, אז הוא זרק את התיק שלו וברח. אז מאיפה הוא בא לדרוש את זה עכשיו? אתה פגשת אותי בארלוזורוב? נכון. מסרת לי את התיק הזה? נכון. איך אתה בא לדרוש אותו אם אתה אומר לי שזה גנב וניסה למכור לך אותו? שנייה, אני טענתי שגנב ניסה לגנוב לי לפטופ, אוקיי? אז אני לקחתי את התיק על דעת עצמי. מה שקרה כאן זה אחד הסיפורים הכי עזועים מזה 10 שנים כמעט שאני נמצא במשטרה. מצד אחד בן אדם מתקשר, אומר שגנב ניסה למכור לו תיק עם רכוש. אני פוגש את הבן אדם, הוא מביא לי את התיק עם אותו רכוש, אומר שזה הגנב, גנב את זה. אני תופס את הדברים, מעביר את זה פה ליומנאי לעבידות ומציאות. כעבור 4 שעות, עולה מולי המונאי, אומר לי, הבעלים הגיע לקחת את התיק. אני במקרה הייתי בתחנה, אני רואה את אותו בן אדם שמסר לי את התיק, בא לקחת את התיק בדרישה שזה הדברים שלו. התחלתי לשאול אותו כל מיני שאלות. בשלב הזה אני לא מתכוון לחזור לו את התיק, מתכוון להעביר את זה לחקירות, שהם יקבלו החלטה.